אפשר לתפוס את זה כך. זה לא קופסה, זה לא כלום, לא צריך להשתגע מזה. עכשיו, אצלי זה מור סטייפר 3. כן, אז מה שאני עושה, אני אראה לכם. אני קודם כל, לפני שסוגר את זה כמובן, כן, אני לוקח את זה כאן, אתם רואים, וסוגר את זה. עכשיו, החזרתי את זה עוד פעם לאמצע. כן. ואני לוקח עכשיו את וזה מור סטייפר 3. אתם רואים, אני מודד את זה כאן. אתם תעשו את זה על מור סטייפר 2 ולא על 3, אוקיי? שזה ייראה ככה. אצלכם זה צריך לראות ככה. עכשיו מה אני עושה? אני לוקח פארטינג טול, קודם כל, אחרי שסימנתי את העומק, כן, שאני יודע איפה העומק, מוריד גס, מה שחשוב זה המור סטייפר כאן של השלוש, הוא יהיה בקצה כאן, העליון. עכשיו, מכאן לכאן אני צריך טייפר, ומכאן לכאן. והטוב ביותר זה לעשות את זה עם סקיו. כן, עכשיו הסקיו כמובן בא גם במעלה הזה, אבל לא נורא, כי מה שאנחנו צריכים עכשיו זה רק שזה יתפוס לנו במור סטייפר 3. אפשר לסיים את זה אם רוצים משהו כזה, רק שיהיה יפה, אבל שוב פעם, זה לא חשוב עכשיו. בבית תעשו, כן, שיהיה יפה. עכשיו מה אני עושה? בודק את זה. איך אני בודק? אני שם את זה פה ובודק אם זה נכנס ואיפה זה תופס. זה תופס טוב. אל תשכחו שבשלב הזה אתם חייבים לפתוח את זה מפה, כי אחרת זה לא יוצא. משיכה לא עוזר. כדאי לפתוח. תנסה להוציא את זה. זה אומר שזה טוב, אבל צריך להוציא את זה. עכשיו, זה השלב הראשון. השלב השני, אנחנו הולכים לשים לו את המסמרים, שמים אותו פה, ומסמרים, אנחנו הולכים מסמרים, וכדאי שלפני שאתם תוקעים את המסמר, זה לקחת עוד פטיש. אני אשים את הפטישים פה, כן, לשבור את זה, זאת דרך ראשונה. ועדיף עם אקדח משתמש.